שלום לכולם. בתקופה הלא פשוטה הזאת המוני ישראלים מחפשים דרכים לעזור במאבק בחמאס, בין אם זה תרומות דם ומזון, גיוסי מילואים ומעל הכל ההקרבה האדירה של החיילים הקרביים שלנו. יש עוד דרך לעזור. הקרב שברשתות החברתיות. דעת הקהל העולמית משפיעה על החלטות של פוליטיקאים, על העברת שגרירויות, על סיוע צבאי, על הכרזת חמאס כארגון טרור בעוד ועוד מדינות, ועל הפסק סבסוד של הרשות הפלסטינאית. זאת אומרת, שלנו בתור אזרחים ישראלים עם גישה לאינטרנט, יש השפעה, גם אם קטנה, על סיכוייה של ישראל לנצח את המערכה הזאת בצורה הטובה ביותר. לכן, הכנתי מדריך מלא שיעבור על הדברים הבאים. המדריך הזה בעצם הולך לעזור לנו לנצח את המערכה האינטרנטית, והוא מרכיב כמה דברים שרציתי להתייחס אליהם. 1. איך להתווכח עם אנשים ברשתות החברתיות. 2. איך לייצג את ישראל בגאווה ביוטיוב, טיק טוק, טוויטר, אינסטגרם וכדומה. 3. איך להיראות אותנטיים במסרים שלנו. 4. איך להגיב לביקורת על ישראל או לסרטונים אנטישמיים או לתעמולה של טרוריסטים. חשוב לי לומר לפני הכל שאני לא מתכוון לעודד שקרים, אלימות, הסתה או מניפולציה רגשית. חשוב לזכור שאנחנו ברמה מוסרית מעל החמאס ולכן עלינו לנהוג בהתאם. בכל פעם שאני אדבר על אדם או על קבוצה מסוימת או על עמדה מסוימת, תופיע דמות בשם ווג'ק שתייצג את הצד השני שעליו אני מדבר. לא בכל פעם, בחלק מהפעמים. טוב, יאללה, אז בואו נתחיל. החלק הראשון הוא לבחור את האסטרטגיה שלנו. המשאבים שלנו מוגבלים, הזמן שלנו מוגבל, אנחנו צריכים לדעת לבחור את הקרבות שלנו. כשאתם מגיבים לתגובה שלילית על ישראל, דבר ראשון תנסו להבין מי האדם שכתב את ההודעה. את זה אפשר לדעת לפי 3 דברים עיקריים. שם הפרופיל שלו, תמונת הפרופיל שלו ותוכן ההודעה שלו. בדרך כלל ממה שיצא לי לראות, התמיכה, התנגדות, ניטרליות של אדם לגבי הסכסוך הישראלי-פלסטיני מושפעת מאוד מהדת שאליה הוא משתייך, ולאחר מכן מהלאום שלו ולבסוף מאידיאולוגיה שהוא מאמין בה. אם נזהה לאיזה קבוצה האדם שמטנף על ישראל או על יהודים משתייך, נוכל לענות לו בצורה הטובה ביותר. חשוב לי לומר שבחלק גדול מהמקרים האדם שאתם כותבים לו בחיים לא ישתכנע. אל תיתנו לזה לתסכל אתכם. אתם לא באמת נלחמים לשנות את דעתו, אלא לשנות את דעתם של כל אלו שקוראים את הדיאלוג ביניכם. הקרב הוא על ייצוג הצד הישראלי בכל הפלטפורמות ולא על שכנוע של שונאי ישראל כזה או אחר. אני קודם מתחיל באלה שמביעים תמיכה בישראל, איך לענות להם, איך להודות להם, איך לספר להם על המצב. טוב, אז ככה. הדמות הראשונה היא הנוצרי האדוק. אדם שמעביר מסר בסגנון נוצרי, מזכיר את ישו או צלב ומדבר בחיוב על ישראל, צריך לקבל תגובה פחות או יותר ככה. אנחנו בישראל כל כך מכבדים ומעריכים אותך על התמיכה בנו ונתפלל לשלומם של חסרי הישע. בני דתות שאינן יהדות ואסלאם שתומכים בישראל הם החברים שלנו בעולם, בין אם זה נוצרים, הינדים, בודהיסטים. שוב אני חוזר, אם מדובר בנוצרים, אז חשוב שנאמר להם תודה על התפילות שלהם למעננו, למען שלום ולמען חייהם של חפים מפשע. הרבה מתוכם גם לאומנים כלפי המדינות שלהם, ומומלץ לרשום בסוף הפוסט אימוג'י עם הדגל של המדינה שלהם או של צלב. לשים לידו לב ואז לשים את דגל ישראל. אפשר גם לכתוב את הקיצור של השם המדינה שלהם. לדוגמה, ברזיל, אז אתם יכולים לכתוב BR, מקסיקו, MEX, איטלי, IT, קולומביה, COL. ככה אתם נותנים קרדיט ללאום של אותו נוצרי, ואתם עושים ליד זה לב ואת האימוג'י של מדינת ישראל. ככה יוצרים בעצם את הקשרים האלה ואת תחושת הסולידריות עם נוצרים ברחבי העולם. אני אשים כמה טבלאות שמציגות את הקיצורים של שמות שונים של מדינות. בחור שני, הבחור שעל הגדר. רוב העולם המערבי נמצא בקטגוריה הזאת. אדם שכותב בתחילת פוסט שהוא נוצרי או אתאיסט או אגנוסטיקני או רפובליקני או דמוקרטי, או שאין לו עמדה ברורה על המצב, וכל מה שהוא עושה זה שהוא מאחל לשלומם של חפים מפשע מבלי לקחת צד. לאדם הזה יש כוונות טובות. אנחנו פשוט רוצים להכווין אותו לאמת. האמת היא שאנחנו הצד שרצה בשלום. אנחנו הצד שתומך בדמוקרטיה, בחופש דת, בחופש הפרט ובערכים הבסיסיים ביותר שעליהם המערב בנוי. צריך לכתוב לאנשים כאלה שיושבים על הגדר, שגם אנחנו מקווים לשלומם של חפים מפשע מכל הצדדים, ובמקביל ברור לנו שזה לא הדדי, שהצד השני מלא ברוצחים אכזריים. אם הבן אדם שאתם מדברים איתו אומר שהוא מהודו ושהוא תומך בישראל, תראו לו חיבה להודו והערכה לדת שלו הינדו. אם הוא מתאילנד, קמבודיה, לאוס, סרילנקה, נפאל, תעשו את אותו דבר רק על בודהיזם. אם יש לו סינג בשם הפרופיל שלו, נכתב S-I-N-G-H, כנראה שהוא משתייך לדת הסיקיזם,
זו דת של כ-40 מיליון מאמינים, נפוצים בעיקר בקנדה וצפון מזרחית לפקיסטן. אל תיכנסו איתו לפוליטיקה וליחסים עם הודו, רק תספרו לו את האמת, שבני מיעוטים דתיים בישראל מקבלים אוטונומיה במערכת החינוך שלהם, ואת זה הם לא יוכלו למצוא במדינות ערב. אם אין לכם משהו חיובי לומר על הדת או המדינה של הבן אדם האחר, אל תשקרו, אל תמציאו דברים, תהיו אמיתיים כי רק ככה ננצח. כשמגיבים לבחור מהאמירויות או אזרבייג'אן או מטורקיה, חשוב לא ללעוג לאסלאם או למדינה שלו. לא לדבר על פשעי מלחמה שהמדינה שלו עושה, או על הפרות זכויות אדם, ולא להשוות אותם אלינו מהבחינה הזאת. זה בגלל שאנחנו דמוקרטיה מלאה והם לא, ולכן אנחנו לא רוצים לשים את עצמנו באותה סקאלה מוסרית עם ממשלות אחרות במזרח התיכון. אלה מדינות שיש לנו שותפות פעולה אסטרטגית איתן, ואת הקלף הזה צריך לשחק. אפשר לראות בתפיסה חילונית או מתונה של האסלאם, שכן זה נפוץ מאוד בטורקיה ובאזרבייג'אן. והכי הרבה להראות חיבה למדינות האלה ברמה התרבותית, בין אם זה אוכל, נופים ועוד. אפשר גם לדבר על הקהילות היהודיות שהיו בטורקיה ובאזרבייג'אן שקיימות עד היום, וככה ליצור ידידות עם אזרחים ממדינות מוסלמיות מתונות במזרח התיכון. מה לעשות לגבי מגיב ממדינה ערבית, איראן, מדינה שמסתיימת בסטן, או ממלזיה, או אינדונזיה, או בנגלדש. בחור כזה שונא את ישראל ואת היהודים כי זאת הנורמה במדינה שבה הוא גדל. על סוגי הטיעונים השונים שהוא עשוי להביא אני אדבר בהמשך, תזכרו שהוא קיים, ושהוא לא אהוב במיוחד על ידי כל מי שלא כמוהו. לגבי האינדונזי כן תנסו להיות נחמדים אליו, כי הוא לא מושפע מהמדיניות במזרח התיכון, והוא נחשב יחסית חילוני כל עוד הוא לא מהאי ג'אווה, לכן אין לו אינטרס אמיתי לדחוף אג'נדה כזו או אחרת על ישראל, תדברו אליו בכבוד ואולי נראה התפתחות ביחסי ישראל-אינדונזיה בעתיד, הלוואי. קבוצה האחרונה שרציתי להתייחס אליה זה אירים וסקוטים שונאי ישראל. יש מדי פעם בחור שיכתוב שהוא בתור אירי או בתור סקוטי תומך בפלסטין. חשוב להבין שזה לא מגיע ממניעים אנטישמיים בהכרח, אלא מתוך הזדהות עם הפלסטינים. מנקודת ראייתם אנחנו דומים לאנגלים ששלטו וכבשו את האיים הבריטים והכפיפו אותם אליהם. במקרה כזה פשוט צריך להגיד להם שזאת בכלל לא אותה סיטואציה, ושלפני שהם מדביקים זהות אנגלית לישראל, שילמדו קצת היסטוריה. אני לא אומר שאין דמיון בין אנגליה לישראל, יש כזה ואני גאה בו, אבל היחסים שלנו עם הערבים ויחסי אנגליה-אירלנד הם שני דברים שונים לגמרי, וזה מה שצריך לומר להם. טוב, אז הגענו לחלק השני, שבו אני מביא טיעונים אנטי-ישראליים, לדבר עליהם ולפרק אותם. טיעון ראשון, ישראל היא זאת שלא רצתה שלום ומדכאת את הפלסטינים. זה לא נכון בגלל שישראל הציעה במגילת העצמאות שוויון זכויות לתושבי הערבים של הארץ, והיא רצתה ביחסי שותפות עם המדינות השכנות. כל זה נמצא במגילת העצמאות שלנו, אלה היו ערכים שהובילו אותנו עוד מיום הקמתה של ישראל. על הסוגיה הבאה. ישראל מבצעת רצח עם בפלסטינים. איפה רצח עם? בקום המדינה חיו פה 1.2 מיליון ערבים, והיום בישראל פלוס יוש פלוס עזה חיים 7 מיליון. אין היגיון מספרי בטענה של רצח עם. טענה הבאה, ישראל מבצעת תיאור אתני בלה בלה בלה. אז ככה, מתחילת הקונפליקט הישראלי-פלסטיני מתו בערך כ-50,000 בני אדם בסך הכל, משני הצדדים, טרגי, אבל זה ממש לא משתווה לתיאורים אתניים שנעשו ב100 השנים האחרונות, בארמנים, בצוענים, בנו היהודים, בקורדים או בתיגריים באתיופיה. לומר להם שההשוואה שהם עושים בין הסכסוך הישראלי-פלסטיני לבין תיאור אתני, מעידה שהם אנשים טיפשים מאוד שלא מודעים בכלל לזוועות אמיתיות שעברו בני מיעוטים ברחבי העולם ממש ב100 השנים האחרונות. טענה הבאה, יש גם מחבלים יהודים לא רק מהצד הפלסטיני. זה נכון, אבל הפרופורציה חשובה. אפשר פשוט לספר להם על 2 אינתיפאדות, והם יבינו מי מייצג את רוב הטרוריסטים בסכסוך. טענה נוספת, היום ישראל היא זו שמתנגדת לשלום לא פחות מהערבים. טיעון הוגן, אפשר לומר להם שזה הגיוני שלא נרצה לעשות שלום עם האנשים האלה, במיוחד עכשיו עם פשעי המלחמה שהם עושים לחפים מפשע. אפשר לרמוז שעם אנשים כאלה ועם ההנהגה שלהם אי אפשר לעשות שלום, ובמקביל לשמור על אזרחי חיינו, ובטח שאי אפשר לעשות איתם שלום שיחזיק. טענה נוספת שהם אובססיביים אליה, היא, רק לפני הכל אני שמתי לב שאמרתי בטעות אזרחי חיינו, התכוונתי לומר חיי אזרחינו. טוב, יאללה, אני אמשיך. הטענה שהם הכי אובססיביים אליה, שיצא לי לפחות לראות, זה שישראל מדינת אפרטייד. זה משהו ששונאי ישראל אוהבים לומר, אז אני אעשה הסבר קצרצר על האפרטייד לפני. משטר האפרטייד היה המשטר בדרום אפריקה בחצי השני של המאה ה-20, שדגל בהפרדה גזעית בין הלבנים, אנשים ממוצא בריטי והולנדי בעיקר, לבין השחורים, תושבי הילידים של אפריקה, למשל הזולו והקוסה. בשנות ה-40 למעלה מ-80% מאוכלוסיית דרום אפריקה הייתה שחורה, אבל הממשלה הייתה לבנה לגמרי.
הלבנים חוקקו חוקים שאוסרים על נישואים ויחסי מין בין הגזעים השונים, אסרו על שחורים לקנות אדמות וקבעו על פי חוק אזורים קטנים מאוד בארץ שרק בהם מותר היה לשחורים לחיות. הם גירשו אותם מהערים ולקחו לעצמם את הרוב המוחץ של האדמה והמשאבים שיש לדרום אפריקה להציע. היו גם אוטובוסים נפרדים לגזעים שונים ועוד כל מיני פוליסות מפלות. אף אחד מהדברים האלה לא היה קורה בישראל, בטח שלא בתור פוליסה רשמית שהממשלה מקדמת. ההקבלה בין ישראל לדרום אפריקה בתקופת האפרטהייד הזויה כמו לומר שהישראלי הממוצע נראה ככה, ושהפלסטיני הממוצע נראה ככה. סיטואציה אחרת לגמרי. יש עוד כמה טיעונים אנטי-ישראלים שמצאתי. אחד נוסף הוא הטיעון הבא. ישראל בגיל של סבתא שלי. יש אנשים שיגידו שבגלל שישראל מדינה צעירה, זה אומר שאין לה היסטוריה או שההקמה שלה היא איכשהו מלאכותית. אפשר לכתוב להם שעל אף שישראל באמת יחסית צעירה, נוסדה ב-1948, יש צעירות ממנה. סורינם נוסדה ב-1975 ודרום סודן נוסדה ב-2011. האנשים שטוענים שלישראל אין היסטוריה מאחוריה בגלל שהיא נוסדה לפני פחות מ-100 שנה, בחיים, אבל בחיים לא יבקרו את הסורינמים או את הדרום סודנים על הזכות שלהם להגדרה עצמית. תציגו את הצביעות הזאת בפני העולם. טיעון הבא, יש יהודים שתומכים בפלסטין, זה אומר שאני צודק. זה גם טיעון לא חכם במיוחד. הסיבה שאנשים אומרים את זה, היא כי יש קבוצה בשם נטורי קרתא, שהיא קבוצה חרדית קיצונית שחיה בארצות הברית, שהם באמת מתנגדים לקיום היהודי בארץ ישראל לפני ביאת המשיח מסיבות דתיות. זה ממש לא אומר שהמיינסטרים היהודי מתנגד להקמתה של ישראל. אותם נטורי קרתא לא מייצגים את המיינסטרים היהודי, ולכן זה לא אומר כלום. אם מישהו אומר, יש יהודים שתומכים בפלסטין, אוקיי, נטורי קרתא לא מייצגים אותנו. טענה הבאה, תראו כמה ישראלים מתו וכמה ערבים. ההקבלה בין מחבלים הרוגים לבין אזרחים וחיילי צה"ל שנהרגו נעשתה בצוק איתן למי שזוכר, וחשוב להבהיר למי שמביא את הטיעון הזה, שחייו של ישראלי לא שקולים בשום צורה לחייו של טרוריסט. כאילו שזה לא משהו שמובן מאליו לכולם. האנשים האלה בחיי. לנקודה הבאה, אכפת לי מחיי אדם ולכן פלסטין חינם. לאף אחד מהאנשים שאומרים משהו בסגנון לא אכפת ממלחמת האזרחים בתימן, או מלחמת האזרחים בסוריה, או מלחמת נגורנו קרבאח, או היחס של ממשלת סין לאביגורים, או מלחמת הקרטלים במקסיקו. כל לוחמי זכויות האדם במרכאות לא באמת אכפת מהחיים של סורי, או של מקסיקני, או של ארמני. אכפת להם רק שדם של ישראלים יישפך. זו האמת ואפשר ורצוי לחשוף את הצביעות שלהם. יש המון הוכחות היסטוריות, ארכיאולוגיות, גנטיות ועוד, לכך שחי עם עברי יהודי שאנחנו צאצאיו בארץ ישראל. תקראו על זה, תכתבו להם את זה, תביאו דוגמאות מכל הסוגים כדי להציג את המגוון של העדויות. תראו להם את העובדות ואחר כך את המסקנה הברורה שלישראל יש זכות להגדרה עצמית כמו כל שאר העמים. תספרו להם על הסכמת ישראל לתוכנית החלוקה, על הכרזת מדינות ערב למלחמה בישראל בששת הימים, על תקיפותיהם של ערביי ישראל במלחמת השחרור, על חוסר הרצון שלהם לחיות איתנו בשלום מתוך שנאה אלינו בלבד, על ההתנתקות שלאחרי החמאס נולד, על מקור השם פלסטינה שאין לו קשר לתרבות ערבית או ללאומיות ערבית בכלל, על הניסיונות הישראליים לפנות את תושבי עזה מהרצועה לפני תקיפה ופינוי בניינים אזרחיים מהאנשים לפני הפצצות אוויריות. טוב, אז סוף סוף סיימתי עם זה. עכשיו הזמן לגעת בטיעונים אנטישמיים שאתם יכולים לראות באינטרנט. טיעון ראשון, למה גירשו את היהודים מכל מדינה שהיו בה? זו טענה אנטישמית קלאסית. אם גירשו את כל המדינות שהייתם בהם, כנראה הייתה לאיזה סיבה. זה פשוט כישלון של מי שכותב את זה, להבין איך בני האדם היו מתייחסים למיעוטים לאורך ההיסטוריה, בין אם הם יהודים או לא. תכתבו לאדם כזה שהוא טיפש, ותכתבו לו ותחתכו את השיחה, כי אין מה לריב עם טיפוס כזה יותר מדי. פשוט לקרוא לו אידיוט וללכת. עוד משהו שאנשים עם נטיות אנטישמיות יכולים לעשות, זה לרדת על אנשי ההסברה. לנוכח המדיניות הישראלית של להעביר משאבים לקמפייני הסברה, שבהם אנחנו מנסים להציג את הצד שלנו, כמה מעין תגובת נגד אנטישמית. יש אנשים באינטרנט שמרגישים שאנשי ההסברה הישראלים הם מזויפים ומציגים רק צד אחד של הסיפור. לפעמים זה נכון, אבל מתחת לפני השטח יש פה אנטישמיות ברורה, מכיוון שהם רומזים שהיהודים משתמשים בתעמולה כדי להשיג את המטרות שלהם. כשהם כותבים את המילה הסברה באנגלית, הם חושבים שהם מי יודע מה,
שהם לכאורה עלו עלינו. הם כותבים הסברה באנגלית, ומרגישים כאילו הם פיצחו את הקוד של הפרופגנדה היהודית. תשימו לב לזה. עוד טענה אנטישמית קלאסית היא, תחזרו לאירופה. הטענה שבגלל שמייסדי המדינה עלו מאירופה, אז ישראל היא בעצם קולוניה אירופאית, היא שקר בגלל הזיקה ההיסטורית של עם ישראל לארץ ישראל, ולא לאדמות אירופה. בגלל הרכב האוכלוסייה היהודית בישראל, שכולל יהודים מכל יבשות העולם ולא רק מאירופה, ובגלל שהיהודים בכלל לא התיישבו בארץ ישראל בתור פרויקט קולוניאלי, אלא בתור מקום מקלט מהשואה ומאפליה באירופה. לדעת רבים. בעצם מה שאני מנסה לומר פה, זה שתומכי פלסטין יכתבו תחזרו לאירופה, מתוך נקודת הנחה שאין לעם ישראל קשר לארץ ישראל, שהיהודים מוצאם מאירופה, ולכן הם צריכים לעזוב את האדמה. זאת אנטישמיות. אפשר גם לראות את זה בתיאוריית הקוזרים. אם אתם רואים את זה, זה כבר לא כל כך נפוץ, אבל זה היה פעם יותר. קוזריה הייתה קבוצה אתנית שחיה בצפון הקווקז לפני בערך 800 שנה, והיא נכחדה ולא קיימת היום. בעבר נטען שבני הקבוצה הזאת התגיירו ולימים הפכו להיות מה שהיום נקרא יהדות אשכנז. התיאוריה הזאת הופרכה, והיום האנשים שאומרים אותה מנסים לרמוז שאין לעם ישראל המודרני קשר לארץ ישראל, ומכך שאין לנו זכות על הארץ הזאת. תחשפו אותם בתור האנטישמים שהם. טענה נוספת היא שישראל כנראה עשתה לפלסטינים משהו רע אם הם מגיבים ככה. הטיעון הזה יוצא מנקודת הנחה שחמאס הוא ארגון רציונלי שמשחק הוגן, ושמגיב רק אם פוגעים בו, אז הוא מגיב. ראינו שזה לא המצב. הלאה. ישראל היא השטן, אז בטח היא עשתה לערבים את המוות, ורק אז חמאס תקפו אותם. זה המשך של הקודם. פה אני יכול לשער שמדובר באנטישמיות נוצרית קלאסית, ואני אסביר. הנצרות טוענת שהעם היהודי חטא ולכן אינו העם הנבחר יותר. עם זאת, היהדות היא בסיס הנצרות והיהודים הם עם הספר שיודעים את התורה הכי טוב. אם ככה, אז למה שהיהודים לא יכירו בישו בתור המשיח שלהם? אם הנצרות היא האמת והייתה שווה בחשיבותה ליהדות באותה תקופה, אם ישו היה שווה במעמדו למשה ואם הברית החדשה והברית הישנה שקולות זו לזו, איך הנצרות יכולה אם ככה להוכיח את עליונותה על היהדות שאותה היא רוצה להחליף ולעדכן? אחד ההסברים לכך בתיאולוגיה הנוצרית הוא שהיהודים הם שטניים ורעים מטבעם, ולכן הם לא יכולים להיות העם הנבחר שאלוהים הכי אוהב. בהקשר המודרני כל מה שזה אומר, זה שאם ישראל מעורבת במלחמה או בסכסוך, אז יהיו אנשים שיגידו שישראל היא שטנית. כי זה מצדיק גישה לפיה היהודים מסרבים להתנצר מתוך רוע, מה שמוביל אותם לפשעי מלחמה בפלסטינים. תוספת קטנה ממני היא שאנטי-ישראליות היא אנטישמיות. אהבה לארץ ישראל, רצון לחיות בה ולגדל במשפחה, כל אלה עיקרים ביהדות, ולכן אם אתה אנטי-ישראלי או אנטי-ציוני, אתה מתכחש לזהותה של ישראל לזהות לאומית בארץ ישראל, ומכך אתה בהכרח אנטי-יהודי או אנטישמי. טוב, אני מניח שלהרבה מכם יצא לראות סרטונים מזוויעים שפעילי חמאס העלו לרשתות החברתיות. אז אני רוצה לדבר עכשיו לסיום על מתי לדווח על פוסטים ומתי לא. אם יש פוסט או סרטון שמדבר על המלחמה בגישה אנטי-ישראלית, אל תדווחו עליו אם הוא מביא טיעונים, בין אם הם נכונים או לא. זה ייצור רושם עבור שונאי ישראל שהפוסט הוא איזושהי אמת מוסתרת שהיהודים מונעים מאנשים להעלות לטיקטוק. מתי כן לדווח על סרטונים? תחסמו את הסרטונים ותדווחו עליהם כשהסרטונים מציגים גופות של חיילים ואזרחים, כשהחמאסניקים חוגגים מוות של חפים מפשע. העולם ראה והזדעזע, עכשיו כולם יודעים עם איזה אנשים אנחנו נלחמים. זה לא אומר שצריך לתת לסרטונים האלה להמשיך לצוף. אני יודע שזה מפתה לראות אותם, אבל אל תעשו את זה. אל תיתנו לחמאס לגור בראש שלכם בלי לשלם שכירות. אל תיתנו לו למנוע מאיתנו לקיים שגרת חיים נורמלית, ואל תיתנו לו להציג לעולם ניצחון ושליטה וכוח על פני כוחות הביטחון. זה לגמרי בטובתנו למחוק או לחסום או לדווח כל סרטון עינויים שהחמאס מעלה. אסור לתת לעולם לראות אותנו במצב חולשה, שבו אזרחים שלנו נשרפים על ימין ועל שמאל. כשהם קוראים לאלימות או פשוט מציגים אותה על המסך, תחסמו, תדווחו. אל תאפשרו להם להראות לעולם את עם ישראל כשהוא על הרצפה, גם אם זה נכון, וזה לא. אנחנו לא על הרצפה, אנחנו חזקים ואנחנו ננצח. צריך להתחיל להראות את זה. הרצון של ישראלים רבים להציג את הזוועות לעולם מוערך, והם עושים את זה מכוונה טובה. אבל זה לא משרת את האינטרס שלנו להציג את עצמנו לכל העולם בתור מדינה בקריסה טוטלית. בזמנים כאלה אנחנו חייבים להראות חוסן ואחדות.
אם פספסתי משהו, בבקשה תכתבו בתגובות כדי שאחרים יוכלו לראות ולפעול בהתאם. אני חוזר ואומר שאין צורך לשקר או לרמות אף אחד באינטרנט. אנחנו הצד המוסרי והצודק, וזה קלף חזק שלנו. תשתפו עם כל מי שאתם רואים לנכון, כי למה לא?